למה את מוותרת לעצמך? למה את מסתפקת במועט? מה, בגלל שניסית כל כך הרבה פעמים לרדת במשקל ולא הצלחת? אז מה? תשחררי. ניסית, לא הצלחת. בואי תפתחי דף חדש עם הגוף שלך. הגוף שלך גאון. ברגע שאת לומדת איך הגוף עובד, מה צריך לתת לו כדי להזין אותו, אני מבטיחה לך שאת תראי כמה הגוף יתגמל אותך חזרה, ופתאום המשקל ירד, ואת תרגיש איתו, ותהיה חיונית, ותהיה אנרגטית. רק תסכימי, תסכימי לשחרר את כל מה שלא עבד לך, את כל הכישלונות, את כל התסכולים, את כל חוסר האמון שנשחק, ותתחילי להתאמן על האדם שאת רוצה להיות. להתאמן זה בלשון אמון. כשאת מתאמנת, את נותנת אמון מחדש בגוף שלך, ותזכרי, כל עוד את יורדת למגרש, ואת משחקת, את תוכלי להרים את הגביע. אבל אם את יוצאת מהמגרש ובוחרת לוותר, לעולם, לעולם לא תרימי את הגביע. איתנו מזל כהן, מומחית להרזיה, חיתוך ובריאות טבעית. מדריכת הכושר, מזל כהן. לשם כך הזמנו את מזל היקרה, מנטורית ויועצת לבריאות טבעית. מה שלומך? בסדר, מה קורה?